דברים לזכרו מפי רועי, רעייתו של איתמר. בהתחלה, את בטוחה שהגוף שלך פשוט יהיה מודגם. זה לא מפחיד. זה מין ידיעה שאוקיי, אם איתמר מת, אז זה כנראה יקרה גם לי עכשיו. כי אי אפשר באמת להמשיך בחיים. החיים הם שלנו, והשלנו לא קיים. ואז את קמה בבוקר. איכשהו פותחת עיניים. מעיין בוכה בלילה ואת מתעוררת. והדבר הראשון שעולה בראש זה איך זה יכול להיות. הרי הגוף כנראה יפסיק לעבוד. ואיכשהו עוברים הימים, והגוף פיזית עדיין פועל. ועובר שבוע ושבועיים ושלוש, והגוף פיזית עובד, מנותק מנפש. איש שלי, 30 יום שאתה לא פה. הרבה זמן לא היה לנו חודש בנפרד. שורף לי בכל הגוף בחודש הזה. למדתי סף כאב וגעגוע שלא ידעתי. ואני נשרפת מהמחשבה שאולי אתה גם מרגיש ככה ואני לא איתך. אני עדיין שבר כלי, כמו לפני חודש שהחיים קרסו. אבל היום זה הרבה יותר מפחיד. היום הגעגוע והפחדים הם מדברים אמיתיים שכל כך חסרים לי. רציתי לעדכן אותך בדברים שקרו פה בחודש הזה. אז אני לא בהיריון כמו שדמיינו וקיווינו. מעיין ישן איתי במיטה ומחפש אותך מתחת לשמיכה שלנו. כשאני שואלת אותו את מי הוא הכי אוהב בעולם, הוא אומר אבא. ואני כבר מוותרת לך, משאירה את זה ככה. הוא מנשק תמונות שלך, מנשק את השרשרת שלי עם התמונה שלך. ובעיקר מצביע על הלב שלו ואומר שאתה שם. ואני משחזרת בראש את כל 7 ומשהו שנים האחרונות שלנו יחד. אני זוכרת שאחרי הלידה, ששאלתי אותך מה היה לך קשה באירוע של הלידה, אמרת לי שהיה לך הכי קשה לראות אותי כאובה בלי יכולת לקחת לי את הכאב. ואני אמרתי לך שעצם זה שאתה לידי, זה כל מה שאני צריכה בהתמודדות עם הכאב הזה. זה שאתה לידי גורם לכאב להתגמד. צחקת עליי שאני לא מסתכלת או מקשיבה לאחיות, אלא רק לך. ואתה פשוט חזרת על כל מה שהם אמרו. אבל זה היה מהות הקשר שלנו. כשהסתכלתי עליך בעיניים ואתה עליי, הרגשתי שאני מסוגלת. הרגשתי שאני יכולה גם פיזית להתפרק ואתה תאסוף הכל. לא פחדתי מהלידה בכלל, כל עוד אתה צמוד אליי, ידעתי שאתה שומר עליי. אהוב שלי, כמה אני צריכה עכשיו את המבט שלך בעיניים. המבט שאומר תתפרקי, אני פה לאסוף אותך. המבט שאומר את יכולה לשחרר הכל, אני לא באמת אתן לך להתפרק. המבט שאומר כל כאב קטן עלייך. אני בכאב ובהתפרקות הכי גדולה שאפשר לספוג בחיים האלו, והדבר היחיד שיכול לעזור זה אתה. איתמר, אני מסתכלת על עצמי במראה ורואה אישה שבורה. אבל גם איכשהו אני רואה אותך בתוכי. מין משהו חדש כזה. תמיד היינו מחוברים, אבל היה אותך והיה אותי וגם היינו שונים. ועכשיו, איכשהו שאני מסתכלת על עצמי, אני רואה גם אותך. מצאתי את עצמי, תוך כדי שאני בוכה השבוע, כותבת לי נקודות לקחים. נקודות שצריך לעבוד עליהן בצבא או במשרד הביטחון בשביל לשפר את המנגנון. למרות שאני מקווה בכל ליבי ונשמתי שלא תהיה עוד מישהי בחיים שתעמוד בדבר הנורא הזה שאני עוברת. אבל מה הקטע שאני פתאום עושה לקחים והסקת מסקנות כמוך? הכל נהיה פה סתמי. אני לא מצליחה לחייך למעיין באמת. איתמר, מה זה החיים האלו בלעדיך? אני מתגעגעת לחיבוק החם שמואך אותי. אני צריכה לשמוע את דעתך. אני מתגעגעת ללהרגיש אהובה. אני מתגעגעת לתחושת ביטחון שאתה משרה עליי ועל מעיין. אני מתגעגעת למבט של מעיין שמסתכל עליך באהבה. לריקודים שלכם בבית. אני מתגעגעת להתרגשות של מעיין בעיניים, שאתה לוקח אותו על הידיים ואתם ביחד מנסים להבהיל אותי. אני מתגעגעת למבט המאושר של מעיין שהוא רואה אותנו מתחבקים. מעיין ראה את האהבה שלנו והיא מילתה אותו. דיברנו על זה המון, על האהבה שנוכחת בבית שלנו. על זה שמעיין גדל שהוא רואה ולומד ממנו שפה של אהבה. וזה הורגש במעיין. מעיין היא ילד מנשק, מחבק. ילד שרואה ילד אחר בוכה והוא רץ לנשק אותו ישר.
כי זה מה שהוא רואה בבית, רעה. הוא לא כזה יותר, הוא לא רואה את זה יותר בבית, וזה שובר לי את הלב. אני חושבת שזה בין אבני היסוד בבית שרצינו להקים בשבילו. אהוב שלי, איך מלמדים ילד שפה של אהבה, בלי האהבה שלי לידי, בלי החיבוק המשותף המשפחתי שלנו, שמעיין מחבק כל אחד מאיתנו בידיים הקטנות שלו ומושך אותנו אליו, בלי שהוא נדחף בתוך נשיקה שלנו. איך אני אמורה להראות למעייני את האהבה הזאת בלעדיך? ואני מנסה, שמעייני מתעורר בלילה ואומר, אבא, אני מסבירה לו שאבא מחבק אותו בחלום ואמא במיטה, וככה אנחנו עושים חיבוק משפחתי. כמעט תמיד זה מרגיע אותו והוא נרדם בתוך החיבוק שלי. אבל מעיין היא ילד חד, מאוד, בדיוק כמוך. ואני מפחדת מהרגע שהוא לא יאמין לי יותר לאמירה הזאת שלי. אהוב, עשיתי מבחן השבוע. זה קצת משוגע או מנותק או מוגזם, אבל דווקא ההגדרות האלה גרמו לי לחשוב שאוקיי, כנראה היית מסכים עם זה. כי אתה ואנחנו עושים הכל במקביל. וזה היה מפחיד, איש שלי. אבל דמיינתי סיטואציה מלפני חודשיים בערך. שאתה יושב במטבח ב-11 בלילה, לסגור את היום לפני הקפה שלנו. שהרגע נכנסת הביתה, אחרי יום לימודים שיצאת בו ב-6 בבוקר מהבית. יום שהתחיל בחצי שעה משחק שלך עם מעיין, ואז ללימוד גמרא עם החברותה שלך. שאחריה עברת לאוניברסיטה ליום לימודים מלא. שאחריו ישבת לקפה עם החברים ללימודים, ובמקביל היית בישיבה של המילואים לקראת התעסוקה. וכמובן שבדרך הביתה שמעת איזה פודקאסט שחלילה המוח לא סתם ינוח. ואני נשארתי ערה לחכות לך, כי בלוז שלך עוד היה קפה זוגי. וזה סתם עוד יום רנדומלי מבחינתך. אהוב, עשיתי את המבחן הזה כי אתה תמיד דחפת אותי לעוד קצת. ידעת בצורה אוהבת להגיד לי קומי ותשלימי עוד איזה זום, למרות שהיה יום מתיש ואת כבר אחרי מקלחת. יפה שלי, אני ממשיכה לקבל כל יום רביעי תזכורת במייל לדייט השבועי שלנו. מוצאת את עצמי עדיין מדמיינת אותו. איתמר, הגוף שלי צורח געגוע שלא ידעתי, צורח לחיבוק שלך, צורח חוסר, והפחד שהחוסר הזה רק גדל מיום ליום, וכל יום שעובר הוא קשה יותר מאתמול. מה הייתי נותנת עכשיו כדי שתחבק אותי? אני צריכה להתרפק בתוכך, שתעטוף אותי. אין חלק בגוף שלי שלא צורח את החוסר בך. אתה האיש לכל המחשבות שלי, ועכשיו המחשבות שלי מתרוצצות בראש ללא מנוחה. איתך יכלתי לדבר ולתהות על הכל, ואתה גם ידעת לחבק אותי בצורה שגורמת למוח שלי לרגע להניח את המחשבות בצד ולנשום. ויש לי מחשבות מוזרות, מפחידות, מייאשות, הכל מהכל. ואין באמת מי שיבין אותם חוץ ממך. החוסר שלך נמצא בכל כולי. האובדן שלך הוא גם סוג של אובדן של עצמי. איבדתי את הזהויות שהיו לי, את המשפחה שלנו, את האישה שהייתי עבורך. איבדתי את הפרטיות שלנו והיחד המיוחד שהיה לנו. איבדתי את ריקוד החיים שידעתי לרקוד רק איתך. אהוב שלי, כולם מתפלאים מהזוגיות שלנו שאני פתאום חושפת בזהירות. אבל אנחנו תמיד ידענו מה יש לנו. אני אגיד שידענו אפילו במעט התנסות, אבל עם המון הערכה ומודעות לטוב שיצרנו. אמשיך ללכת אל האהבה שלנו לנצח, איש שלי. הנצח לא ישאיר מאחור את האהבה. האהבה שלנו תמשיך. אתה חלק מהארץ שלנו ושלי, והאהבה הגדולה שלך לארץ שלנו תנכח. אתה לי ארץ אהובה לנצח, אך שורשיך כבר בתוך תוכי.